שאלתם אותי איך חותכים עם סכין שף, ואני רוצה להדגים לכם ממש את כל שיטות החיתוך של המטבח הצרפתי. יש לנו כאן ירקות שקיבלתי מקרמלה, גזר, בצל, עלי בזיליקום ושום, ומה שאני צריך עכשיו זה סכין חדה. אפשר ללכת על סכין שף או סכין סנטוקו, זה פשוט הבדל בעיצוב. אני בוחר כרגע להדגים עם סכין שף. אני משתמש בסכין מסדרת שיבויה של סולטם, סכין מצוינת שאני ממליץ עליה בחום. מה שאתם רוצים לוודא לגבי הסכין שלכם זה שיש איזון בין הידית ללהב ושהלהב חדה. אם צריך, אפשר בעזרת שתול ליישר את הלהב, זווית של 15 מעלות, 20 מעלות, וזה מחדד לנו בעצם את הלהב של הסכין. האחיזה. שלוש אצבעות על הידית, אצבע אחת על הלהב מכוונת, ואגודה על הלהב, ככה אני שומר על עצמי ומייצב את תנועת החיתוך שלי. כשאנחנו חותכים, אנחנו תמיד מגנים על האצבעות שלנו מחיתוך. אם האצבעות שלי יהיו ישרות, אני אוכל לחתוך. מדובר פה בסכין חדה מאוד שיכולה ממש לעשות נזק. אז אנחנו תמיד מקפלים שלוש אצבעות ומשתמשים בגב האצבעות כדי להגן עלינו מהסכין. אנחנו מתחילים בשיטת החיתוך הפשוטה ביותר, אמנסה. אמנסה זו שיטה שבה אנחנו שומרים על הצורה המקורית של הירק. לדוגמה עם גזר, אנחנו חותכים מדליונים. שימו לב איך האצבעות שלי, שימו לב איך רק האצבעות שלי הולכות אחורה, והסכין פשוט עוקב אחריהם. ואלו גזרים חתוכים אמנסה. הטכניקה הבאה, בטונת. בטונת זו טכניקה שבה אני חותך מלבנים עבים. אני עושה חתך ראשוני כדי לייצר צורה של ריבוע, ואני מניח את זה למטה. זה עוזר לי לייצב גם את החיתוך. אני חותך עוד פאה. חותך לחצי. ואלו גזרים בטונת. אם אני אפרוס את הגזרים האלה עוד יותר דק, מה שאני אקבל יקרא ג'וליאן. אלו מקלות ג'וליאן. אם אני אחתוך את הג'וליאנים לקוביות, מה שאני אקבל נקרא ברנואז, קוביות קטנות. הטכניקה שבה אני חותך, הסכין יורד קדימה ועולה אחורה. הקוביות האלה נקראות ברנואז. אם אני רוצה לחתוך את הבצל, לדוגמה לאמנסה, מה שאני עושה בעצם זה טבעות בצל. הטבעות האלה הם למעשה אמנסה של בצל. ואם אני רוצה לחתוך את הבצל שלי ברנואז, אני חותך את הבצל לחצי מהשורש. חשוב מאוד לשמור על השורש, כי הוא מה שתופס את הבצל ביחד. כדי לחתוך בצל ברנואז, אני עושה כמה חתכים אופקיים וחתכים אנכיים, ולבסוף חתכים מלמעלה. אלו בצלים שחתוכים ברנואז. אחת מצורות החיתוך הקלאסיות ביותר לעשבים נקראת שיפונד. בשיפונד אנחנו מניחים את העלים אחד על השני ומגלגלים בזהירות פנימה. הטכניקה הזאת יוצרת לנו סרטים דקים ויפהפיים שאנחנו יכולים להשתמש בהם לקישוט. וזה בזיליקום חתוך שיפונד. יש יותר טכניקות חיתוך ממה שאני יכול לספור, אבל אני רוצה להראות לכם טכניקה אחרונה, מה שנקרא השה. קיצוץ דק מאוד של שום או יסבי טיבול, כדי שהם יוכלו ממש להתמוסס בכל רוטב או תבשיל שבו נשתמש בהם. קצת כמו הברנואז שלי, אני חותך אופקי, אנכי, ועכשיו קוצץ. כדי שאני אוכל לקרוא להם השה, אני צריך לקצוץ אותם שוב דק מאוד. אם אני לדוגמה אקטוש את השום, חלק מהקליפה או מהחלק החיצוני של השום יתבזבז לי. אז זו טכניקה מאוד חסכונית, וזה שום קצוץ השה. אחד הדברים האהובים עליי בבישול זה החיתוך
אלו שש טכניקות של חיתוך במטבח הצרפתי הקלאסי, יש עוד המון, אני ממליץ לכם לקרוא. אם אהבתם את הפרק, לייק, תגובה, תעקבו אחרי בפייסבוק, ביוטיוב ובאינסטגרם. תודה ענקית לספונסרים של התוכנית, לסולטם על כלי המטבח המדהימים, לבונדיגו על הכלים החשמליים, לקרמלה על המצרכים ולקרן טיבי על כלי ההגשה. אני אהיה כאן גם בשבוע הבא, נתראה.